سهرتم على ربيع حيم بنتم وقف لنا زي خوتم يا وز خوت جدودم بشوت أغشي كوريلي مشي يحيو ברשותכם, אברכים יקרים, הדבטור הזה לרשמת חסיבה בת רחל תמסות, שנפטרה כיום הזה, ורשמת, שמעתם שהבוקר נפטרה הבת של המרן הרב חיים קניבסקי, שהיא האימא של הרב קניבסקי, שהוא רם אצלנו בישיבה. אני לא יודע מה השם, אבל שהיא... טוב, עוד לא קברו אותה, שתהיה נשמתה הייתה צערה מאוד, וזו מכה גדולה בשביל עם ישראל. רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, חודש שהוא חודש של רחמים, של תפילות, חודש שכל אחד ואחד יקון לקראת אלוקיך, מתכוננים, ידועים דברי רבי ישראל סלנטר עליו השלום, כשהוא שומע את המילה אלול והיה פוחד, יודעים מכמה גדולי הדור עד כמה העריכו את החודש אלול. בחודש אלול, כמו שאומר מרן רבי יהודה מחליפקוביץ' עליו השלום, שאומר יותר ואדם מוסיף עוד דאגה ועוד דאגה בתורה ברית שמיים, רק יכול להגיע להיכון לקראת אלוקיך. זאת אומרת שההכנה היא כשאדם מגיש שהוא עוד עובד דאגה ועוד עובד דאגה, אבל האדם, באמת זה הגיוני, השתגעתי הבוקר כשהתחלתי לחשוב, זה הגיוני, עשיר, מתי אנחנו אומרים שהוא עשיר? כאשר כל יום רואה עוד מיליון, וכל יום רואה עוד מיליון, וכל יום, אבל אם הוא רואה שהמיליונים חסרים, הוא לא עשיר. אז אותו דבר, בשביל להגיש היכון לקראת השם אלוקיך, להגיש לחודש אלול, כשאתה מגיש כל יום ויום עובר. אבל אדם שלא מגיש כל יום ויום שעובר עליו, לא מגיש שהוא עלה בדרגה, אז זה לא אלול. רבותיי, עד כמה הדברים הם חשובים, שכשאנחנו אומרים, איך, כמו שהרבה אומר, איך אדם יכול להיות צדיק, איך אדם ידע שהוא צדיק או רשע? אז ודאי ש... האדם צריך תמיד לראות שיגישו חיצו זכאי ויגישו חיצו חייב. אז זאת אומרת, תמיד חושב, אני חצי זכאי, הוא צריך משהו, איזה מצווה שתזכה אותו. מחצה על מחצה, אני מגיש חצי חייב, חצי זכאי. אז זאת אומרת, אז כל פעם, ככה אדם צריך להגיש, כל פעם חצי כך, חצי כך. אז איך אני יכול לעלות להיות רוב זכויות אם אני עושה איזו פעולה חשובה, פעולה שבאמת יכולה לזכות אותי ליום הדין? אבל חס וחלילה, אם הוא חצי חייב ומגיש הוא חצי חייב, ככה אדם לא יכול לדעת אם הוא צדיק או רשע. אדם לא יכול לדעת, אז אדם צריך להגיד, טוב, אני רשע וצדיק, אלא אז מה אני אעשה עכשיו שאני אזכה בדין? אז אני אעשה איזו פעולה חשובה. אני חושב, זה כוונה של היכון לקראת, היכון לקראת אלוקים. אני חושב, זה ההכנה. מה זה ההכנה? טוב, עכשיו אני אשכח מה שהייתי אתמול, עכשיו אני חייב להתכונן עכשיו, להיות צדיק. אז זה, כמובן, אדם לא משוגע. אם הוא אומר, אני אתכונן עכשיו, אז הוא יעשה איזו פעולה חשובה שתזכה אותו. רבותיי, רבי מיכאל לפקוביץ' עליו השלום מביא את זה רבינותם בספר ישר, מה שהוא מביא ורשמתי אותו. באמת, תאמינו לי רבותיי,
כל כך התפעלתי רבינו תם עליו השלום, איך שהוא מסביר את זה. ממש, אם אני לא טועה, זה היה אור יהיל שמביא את הרבינו תם הזה. הוא אומר ככה, אף פעם לא חשבתי על זה. אומר ככה, מצאתי לרבינו תם בספר ישר שכתב, אם יראה האדם כי נפשו נוטה לתאוות רעות אחרי העושר והתענוגים יותר מאשר הוא נוטה לעבודת השם ומעשים טובים, ידע כי הוא רשע. הוא עלינו, כך אומר רבינו תם, ידע שהוא רשע. זה זמק, לא זמק שנגיד לו, הוא ידע הוא רשע. ואם נוטה למעשים טובים יותר מאשר נוטה לדברים הרעים, ידע כי עלה זיכרונו לטובה. עד כאן לשון רבינו תם. זה קו המשקולות, קו המשקולת. איך אני עושה את המשקל? איך אני עושה את המשקל? אז המשקל הוא איך היא הנטייה שלי, איך היא הנטייה שלי. אני ודאי לי בישיבה, אני אברך, אני לומד תורה, אני בסדר, אני יש לי אישה, שלום בית, בן שלי בישיבה, אולי גם חלק ממנה בכולל, אבל אני מרגיש שיש לי נטיות יותר להסתכל פה ולהסתכל פה. גם אני פותח גמרא, גם אני מסתכל על גמרא, ידע שהוא רשע. כי זה דבר שהוא הגיוני, כמו שהייתי בספרים שאומרים, אתה לא יכול לפסוח על שני מדרגות, או לכאן או לכאן. אתה רוצה לה, אתה לא יכול להתקדם בשני כיוונים, אי אפשר. או אתה מתקדם לכיוון הטוב, או אתה מתקדם לכיוון, לשני כיוונים, זה לא הולך. זה רק שטויות. לפי זה רבותיי, הבנתי מה שהתורה אומרת. איפה ואיפה, אבן ואבן, שלא יישאר בבית שלך. אני זוכר, תשמעו אותו, במרוקו, אני זוכר, אני לא, הייתי צעיר, היו כאלה, לא יודע אם אלה ש, לא יודע, אולי, לא יודע, רב השרף, זוכר או לא זוכר, הייתי ממרוקו, כן, ודאי, אז שלום להגיד דבר כך, טוב, מרוקו, אני זוכר שבאיסאווירה היו משקולות, לפעמים היו אבנים, והיה כותב עליהם, בעל האבן, קילו. והיו אבנים שהיה כתוב עליהם 2 קילו ושלושה קילו. והיו כמה בני אדם, בעכלום, חכמים. עכשיו, יש טיפשים, יש חכמים. אז יש אבן גדול, מי שיראה אותו, יחשוב שזה 2 קילו, 3 קילו. אבל זה רק אבן מקיר, אבן שהוא קל. לא יודע איך קוראים לזה. גיר. גיר, כן? גיר. כן, כותבים בו. אז זה קל. אבל יש משקילות, אנשים שלא יודעות מה עושה הבן אדם שמוכר בטטה, מה עושה? אז הוא עושה 2 קילו, אז הוא לוקח איזה אבן שיתקבו 2 קילו ויראה קילו, אז היה גונב קילו, 0.5 קילו. והתורה אומרת, תשמע אותו מה התורה אומרת, אל תשאיר זה בביתך. אז אני חשבתי ביום שבת, טוב בסדר, אסור שאני אעשה זה לבן אדם, אסור שאני אמכור לו קילו וזה 0.5 קילו. אבל אם זה יש לי זה בבית שלי, מה הבעיה? אתה אומר, אפילו בבית שלך, אפילו אם אתה, זאת אומרת, אפילו אם אתה לא משתמש בו, אסור שזה, כמו שהוא בערבית חרם, לחרם פדר, זה כמו שאסור להשאיר חלב, הקדש בבית, דברים שאסורים בבית, גם זה אסור. למה זה אסור? זה מזכיר עוון. כי זה, מי יודע, אולי מישהו ייקח אותו ויחשוב שזה 2 קילו וזה רק קילו. אסור שזה יהיה בבית שלך. זאת אומרת רבותיי, המשקל צריך שיהיה משקל אמיתי. קילו זה קילו, 2 קילו זה 2 קילו, 3 קילו זה 3 קילו. אסור שזה יהיה בבית שלך. זאת אומרת רבותיי, אני לא יכול להיות נאה כקילו ואני 0.5 קילו. ואתם אותי, אני לא יכול להיות, יש לי זקן לבן, יש לי פאות,
אני זעמה כצדיק, אני ככה, ואני רק חצי כאילו, ואני בבית שלי עושה כל מה שאני רוצה, אף אחד מסתכל עליי. איפה ואיפה את עשי בביתך? מה זה ביתך? זה הגוף שלך. אל תראה עצמך שאתה צדיק ואתה וואל ואתה רשע. אז זאת אומרת רבותיי, איך אני יודע אם אני צדיק, או איך אני יודע שאני רשע, שאני לא טעות במשקל, המשקל שלי הוא משקל יפה, הוא משקל ברור, הוא משקל אמיתי. אתה רוצה לדעת, תראה איפה הלב שלך נוטה. איפה הלב שלך נוטה? אם יש לך רוב נטייה לדברים רעים, דע לך, אתה רשע. נכון, יש לך הרבה דברים טובים, אבל לא. אי אפשר, אתה לא יכול להיות עם דברים טובים, עם דברים, זה תחתית, או כך או כך. רבותיי, לפי זה אני מבין טוב מה זה איכון לקראת השם אלוקיך. לדעתי אני ההכנה, ברגע שאני אומר, אני מקבל, אני חייב, אני היום בחודש אלול, אני חייב להתקדם, איכון, איכון, אני חייב. אז אני מחצה על מחצה, אני חצי רשע, חצי זכאי, חצי, ועכשיו אני אולי, אני עכשיו לא יודע, אני נוטרלי, אני ככה וככה. אז מה, אם אני ככה וככה, השם ישמע אולי נעשה איזה עבירה, אז אני חייב. אז לכן, ההכנה שלי, לכן רבותיי כל יום, לפי זה רבותיי, כל יום ההכנה צריכה להיות, וככה אתה מרגיש שאתה עולה כל יום מדרגה. רבותיי, שאלתי שאלה, ראיתי איזה רב שהוא שואל שאלה יפה. הוא אומר ככה הוא שואל, הוא אומר שחזל תקנו שבראש השנה, לא, סליחה, שבראש חודש אילול משה רבינו עלה למרום לקבל את הלוחות השניים. אז כשעלה למרום, אז כל ישראל הלכו חרב, הלכו מסכנים, כי היו אחרי שעשו את העגל, והיו במצב ירוד, אלה בסדר, היו ממש מסכנים היו. ועכשיו משה בן עולה לשמיים להוריד את התורה, אז הלכו איתו, והלכו איתו עם שופרות. אז ודאי שמשה בן אמר להם, מה אתם עושים? ככה אני מתאר עצמי, משה בן עולה, כל עם ישראל הולכים אחריו, שואלים אותו כבוד רבינו, אני עולה לשמיים להוריד את והשושה, מה יש לכם ביד? שופר. למה השופר? ברגע שהרב עולה, אנחנו מתחילים תקוע בשופר. ולמה אתם עושים את זה? ככה שאנחנו כל יום נזכור שלא לעשות את העגל. נחכה לך כל יום. כל יום נזכור. כל יום, כל יום, כל יום נזכור. אז משה רבינו שמח. אמר כל הכבוד. ברוך השם, אני רואה שעם ישראל בסדר, הוא שמח, עלה. וחז"ל ממשיכים ואומרים כמה היה יפה אצל הקדוש ברוך הוא העלייה הזאת של משה רבינו לקבל לוחות שניים, וכמה הקדוש ברוך הוא שמח כשבני ישראל תוקעים בשופר. עלה אלוקים בתורה, והקדוש ברוך הוא התעלה על ידי השופר הזה של בני ישראל שתוקעים בראש חודש אלול עד יום הכיפורים. וזה המנהג שלנו היום, אנחנו הסברים שתוקעים כל החודש, גם זה המדרש, ככה אומר. עכשיו זה המדרש, אז השאלה היא ככה. לא חשוב שאלה מעוררת שאלה. השאלה היא ככה. בסדר, אולי יתקעו שבוע לפני שירד, או שבועיים לפני שירד, אבל ביום הראשון, למה תוקעים? היום הראשון שמשה רבינו עלה, לכל עם ישראל אין להם מה לזכור, מה יעשו עבודה זרה ביום הראשון? מה אישה ואמינה שעשו עבודה זרה? לא! כשאדם נוסע ויש לו תמיד הרגש של משפחתו ביום הראשון. ביום הראשון התחיל לכתוב להם מכתבים. ביבאס התגעגעתי אליך, עכשיו ראית אותו, עבודה. הוא התחיל לכתוב אחרי שבוע, שבועיים. אז התחיל, הגעגועים התחילו, אבל לא עכשיו, זהו. אז השאלה היא, אז הוא שואל, אז השאלה, למה באים הראשון מתחילים תקוע? אבל רבותיי, אני שאלתי עוד שאלה אחרת. בינינו, יש לכם אבא אמינה שבני ישראל עשו את העגל? תגידו לי, מה שכחו מה שקרה להם? שכחו שכמעט לקשחו להשמיד אותם? מה איזה אבא אמינה? מה איזה אבא אמינה יש לעשות עגל? איזה אבא אמינה יש? איזה אבא אמינה?
ما حد سحيله أدم شيء أمي ولا أدم شيء له سرطان بجلس سيجاريوت ويا بينما حي بينما بيت وكره له نس ما يحيى على سيجاريوت مبول ورفي أمي له تسمع أنت رك سيجارية أحد أنت ميت ما هو يتحيل على 20 سيجاريوت بداي شلو بداي بيوم عشرة مبول شوقع אז הוא ממש, הוא מתאבד. אתמול סיפרו לי, אתמול שלשום, איזה אישה, איזה בן אדם זקן, שהבת שלו הלכה עם איזה ערבי, ועלה לקומה השלישית והרביעית והחמישית, רצה להתאבד. זרק עצמו, והוא לא מת. אלא מה? הוא משותק, לעול מעד גרוע ממת עכשיו מה הוא אמר? אמר שהוא רוצה להתאבד אז הרופא צחק עליו אמר לו, אבל מי ייקח אותך להתאבד? איך תתאבד? אתה לא יכול ללכת אתה לא יכול לזוז אתה לא יכול, אתה שומע דומם איך תתאבד? אפילו שיגיד, לא יכול, אפילו הוא רוצה לקחת כדורים, לא יכול. רק אם מישהו יהרוג אותו. אז רבותיי, השאלה שלי, בכלל, איך, מה זה התאבדות, איך יעשו דבר כזה? עוד פעם שאלתי שאלה אחרת, כי זה נוגע לאלול. מאחין, למה צריך לוחות שניים? שהלוחות, שברי לוחות, הזכירו, וחטאתי נגדי תמיד. שאותם, שברי לוחות תשאר, מה אנחנו צריכים ללוחות אחרות? בשביל מה? בשביל התורה של משה רבינו על מעלה, עם התורה עם הקדוש ברוך הוא, ויקח את התורה בחזרה, אבל למה לוחות? בשביל מה לוחות? רבותיי, אנחנו נמצאים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. כמה כל אחד ואחד מאיתנו צריך להתפלל, כמה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לתת לקדוש ברוך הוא להאות לו, תסלחו לי להגיד לכם, אני רוצה שלהאות לך שאני בסדר. עלה אלוקים בתרועה. מה זה בתרועה? בתרועה זה אותיות תורה, בתורה. מה זה עין? עין. זה השבעים פנים לתורה. עלה אלוקים בתרועה. זה חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. שאדם רואה את אדם שרואה איך האדם משתפר כמו שאמרנו מקודם הוא מתעלה דרגה דרגה בדווקא בימים הללו בדווקא בימים הללו כי הימים הללו זה יום זה 40 יום זה ממש כל יום צריך להתעלות בו דרגה דרגה צריך להתעלות זה דרגה טוב וכל יום אתה צריך להגיש מחצה מחצה מה שעשיתי אתמול מי יודע, אני עוד מחצה על מחצה, אני עוד חצי חייב, אני צריך עוד לעשות איזה משהו, איזה הכנה עוד יותר חשובה, שאני אעלה בדרגה כך שאני יודע שאני צדיק. רבותיי, לא לשכוח כל השנה, אם נמשכנו אחרי הבל הבלים, לא לשכוח את זה, כל השנה. ועכשיו התיקון שלנו זה להתקדם, מחי לחי, להתקדם, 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 להתקדם כל יום. כך שכשנגיע בעזרת השם יום הדין לפני השם תתהרו, אנחנו נראה לקדוש ברוך הוא, ברוך השם, יראה את כל השינויים, יראה את כל ההכנות, איך שהתגדלנו בתורה, ביראת שמיים, יראה ממש צדע, תראה, זה לא מה שהיה שנה שעברה היהודי הזה. זה לא מה שהיה שנה היהודי הזה. אנחנו צריכים עבודה באמת לראות ולראות שאנחנו בסדר. רבותיי, איזה בן אדם עשה לי ככה בשבת. מה אתה עושה? אני מנקה עם העיד שלך. אמרתי לו, בואו נקי? אמר לי, אבל קצת פה. והסתכלתי. ראיתי שזה נקי. אמרתי לי, נקי. גם אני, עכשיו זה נקי. עכשיו זה נקי. היה. קצת עברתי. אמרתי, תתאר לך ביום הדין, אנחנו בסדר, מגיעים עם חלוק לבן, ואתה שואף הוא מסתכל על איזה קטם שם. הניקוי של הקדוש ברוך הוא זה ייסורים.
בקדושה יעשה לך ככה. זה איסורים. אם הוא ינקה אותך, זה איסורים. אבל אם אני מנקה את עצמי, אז אני מנקה. אבל שהוא ינקה אותך, זה איסורים. אז מה אתם מעדיפים? שאתם תנקו עצמכם, הוא שינקה אותכם. ניקיון של הקדוש ברוך הוא, זה ניקוי יבש. ניקוי יבש. יבש זה בלמה, בלי מים, צמאון, זה שמשמור פרנסה, זה הרבה דברים, ניקוי יבש. זה לא עם נחלוחית, לראות לו יבש. אחרי רבותיי, אנחנו צריכים לראות, לדאוג. רבותיי, עלה אלוקי בתורה לכן, רבותיי, חשבתי שבני ישראל, עם ישראל, כשהאומו של הבינו עולה לשמיים, זה היה חשוב אצלם שיתחילו לספור, לתקן עצמם מאותו יום. למה? היצר הגדול. בסדר, יש לנו עוד ההתרגשות של משה רבינו, נתחיל מחר, עוד שבוע. לא, צריך להתחיל עכשיו א', כדי שמשה רבינו יעלה לשמיים עם מחשבה. עם ישראל אוהב את הקדוש ברוך הוא, וזה נותן לו טון, זה נותן לו כוח, זה נותן לו ממש מאמצים. תראו לכם רבותי, איזה בושה מסכים משה רבינו יעלה לשמיים, כל המלאכים מסתכלים עליו, עוד פעם חזר. מסכן איזה בושה, מסתכל עליו. לקח לנו כל הסודות התורה, לקח לנו הכל, תראה מה עשו בני ישראל, ואיזה בושה מסכים משה רבינו, איזה בושה מתבייש. מסתכל עליהם. אבל אם הוא עולה, כאשר רואה למטה, עם ישראל, תוקעים בשופר, חוזים בתשובה, עולים מעלה, מחליל חיל, ומסתכל עליהם, הם מסתכלו עליו, הוא יסתכל, יגיד להם, אלה שעבדו עבודה זרה, תראה עבודה זרה, לאן הביאה אותם. נו, מי יותר טוב, אתם או הוא, או הם. כבר, שותקים. משתיק אותם, ככה משתיק אותם. לכן רבותיי, עם ישראל התחילו מהיום הראשון, חוץ מזה רבותיי, יש לי עוד משהו אחר להגיד לכם, שהיצר חזק מאוד, היצר כל כך חזק, שאם לא עכשיו, ומתי? אם אתה לא מתחיל עכשיו, עד שתתחיל מחר ומחרתיים, אולי כבר תתייאש, כבר היצר יתפוס אותך ביד. כבר ההכנה לא תהיה כל כך. לא תהיה כל כך טובה ההכנה. לא תהיה, אתה כבר, ספק כבר התייאשת, לא התייאשת, כבר אתה התקרחת קצת. תראו רבותיי מה קרה לבני ישראל. משום שקצת רפו ידיהם את התורה, בשעה שהם מתכוננים בקבלת התורה, בעלם עמלק. אותו דבר פה, לכן אותו יום התחילו להשתפר, אותו יום התחילו לספור ימים, ככה שמשה רבינו יעלה, וככה שגם הם יגישו שהם מתקנים עצמם עוד יותר, עוד יותר, עוד דרגות, עוד דרגות, ועוד, ככה שלא יהיה להם מצב של מחצה, מחצה, ככה כל הזמן הם זכאים, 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 יבוא היום של יום הדין, יבוא היום של יום כיפור, לפני השם תתהרו, זהו זה, גמרנו. ורק כמו שחזר מדגישי אומרים, כמה היה טוב אצל הקדוש ברוך הוא לראות מה שראה. למה? מכיוון שהקדוש ברוך הוא היה כל כך, כי עלה אלוקים בתרועה. עכשיו הקדוש ברוך הוא רואה עם ישראל איך שהם מתכוננים, כל זה בשביל מה? בשביל שמשה רבינו יוריד להם את התורה. ולכן רבותיי, משה רבינו לא הסתפק בשברי הלוחות לשים אותם וזה ארון. רצה להביא עוד לוחות אחרות. למה? כדי שכעם ישראל חשוב אצלם, שלא יבואו לידי ייאוש. מה יש לנו שם בארון? שברי לוחות הברית. וואה, הנה, יתחיל לזכור מה ש... וזה יכול לייאש אותם. לא, ברוך השם, התשובה שלנו התקבלה בשמיים, ולא רק שהתקבלה, יש לנו עוד לוחות אחרות, והקדוש ברוך הוא נתן לנו עוד אחרות, זה מה שיחזק אותם. רבותיי, השבוע הזה, בעצם זה אדם שעשה הרבה עבירות, הרבה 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 עבירות. היה אצל איזה רב פה, בארץ, אחד, שניים, שלוש. כל אחד אמר לו, עליק, אתה עבוד, חרב הרבוק, אתה זהו גיהנם. אף אחד באמת עשה דברים. כל אחד אומר, טוב, תעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה.
מבייס לי. שכן היה, איך, מה? אמרתי לו, זה מה שעשית? אמר לי, כן. למה אנחנו עשינו יותר מזה? אמר לי, מה? אמרתי לו, גם אנחנו עשינו יותר מזה. אמר לי, הרב? אמרתי לו, כן. תגיד לי, לא, אמרתי לו, כן. אמרתי לו, איך? אמרתי לו, מי שמדבר לשון הרע, זה גרוע מהשלושה עבירות הכי רע, הכי חמורות שבתורה. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. ועבודת הרבים. אז עשיתי גרוע ממך. פעמים דיברתי לשון הרע. אז אמר לי, אז מה התיקון? אמרתי לו, תתפתח, זו בתשובה, תתפלל, אלול. אשתך תתחיל לעשות כיסוי ראש בעזרת השם, גם אשתך עשתה שטויות, ככה, וזהו זה, בעזרת השם אני מבטיח לך, יצא באיזה שמחה, ועשה כמה שעות הליכה בשבת, כדי לבוא להתפלל אצלי, והיה שמח, היה שמח. עם ישראל עשו עבודה זרה, ומה עושה הקדוש ברוך הוא? סלחתי לכם. החליפו שור בחמור ליד הר סיני, איפה שהיה האש, היה עוד שמה ריבונו של עולם, והרגו חור ולא יודע מה אכלו, ויקומו לצחק, אולי עשו גם זנות, אולי באו על נשים שהיו נידות, מי יודע מה עשו. כתוב ויקומו לצחק, ואין צחוק אלא גילו עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, ריבונו של עולם. ואחר כך מה קרה להם? בא הקדוש ברוך הוא אומר להם, סלחתי לכם. לא רק שסלחתי לכם, הנה עוד לוחות אחרות. אני מחזק אתכם. הקדוש ברוך הוא מחזק אותנו על ידי לוחות אחרות שהוא שלח לנו. אבל כל זה למה? בגלל שהקדוש ברוך הוא ראה את הלב של עם ישראל, ייקום לקראת אלוקיך. רואה הקדוש ברוך הוא עובדה. מה העובדה? רואה עם ישראל מתכוננים. רואה עם ישראל כבר כואב להם. רואה עם ישראל שמחכים עוד שבועיים כדי שיתחילו להתכונן לירידת משה רבינו. מעכשיו, איך הוא עולה, גם הם עולים. עלה אלוקים בתורה. למה? כי הם עולים. משה עלה, וגם משה עלה למרום, גם עם ישראל עולים אותו למרום. איך עולים? שיפור, תשובה. תקיעת תשובה כל יום. לא חיכו. נכון, אתם אומרים לי, מה, אישה מאמינה שעם ישראל עשו עגל? מה, אישה מאמינה, כל מה, כל מה שקרה להם, כמעט לכולם נכחדו. רבותי, שמעו טוב. שמעו טוב, רבותי. סיפרתי לכם את זה כבר השבוע שעבר. השבוע שעבר, כשהייתי בה' באלול, כשהייתי באוהל, בא לנו שם נץ בבוקר, ישבתי באיזו פינה, בבית עלמין, שם למעלה, אתם מכירים פה, ששם יש, הוא שיבו על אבא ישיבה. הייתי לומד, מתפלא סליחה, וכאילו משהו משך אותי לקום וללכת לעיגול הזה. אמרתי לעצמי, אני אסתכל על קבר אבא. אני אתפלל. דוד, כולם יושבים, למה אתה תשב? למה אתה, מה יוסיף אליך ומה יועיל לך אם אתה מתקדם? למה אבא שלך הוא שמע והוא לא פה? אתה נמצא מקום כל הארץ כבודו, מה אתה עולה? היה לי איזו משיכה. שמעו טובה, באותו זמן ידעתי שאחרי התפילה אני אגיד כמה מילים. וחשבתי, כי תצא למלחמה על אויביך, ותנוע השם אלוקיך בידיך ושבית השביעו. הייתי בן, ככה הייתי חושב. ואז בראש שלי הייתי חושב, מה אלה הצדיקים, שהיו צדיקים, וודאי שחס וחילה, כל מי שיוצא למלחמה נגד אויביו היו מזהירים אותו, והיו אומרים לו, האם התפללת טוב, האם עשית משהו רע, האם יש לך, דיברת באמצע התפילה, מי לא דיבר באמצע התפילה, האם הרהרת בדברים רעים, למה כי זה,
כי זה אסור, אתה לא יכול ללכת את המלחמה, אולי, אולי אותה עבירה תעמוד, תקדריג עליך ותמות. אז כולם, כל אחד היום אומר, כן, לא, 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 כל אחד מפחד, כולם הולכים, כמה נשארו, כמה יחידי סגולה. אבל יש לנו הבטחה, אחד ירדוף מאה, שניים ירדפו מרבבה, עשר ירדפו אלפים, כמו עושה דוד המלך עליו השלום, כשהיה לוקח החליץ שלו, והיה זורק אותה, היה יכול להרוג 700 בני אדם, היו לו חיילים, ממש כל אחד יכול, כל שנייה יכולים להרוג, אז היו כמה אנשים היו הורגים את כולם, וזה ככה, ותנוע השם אלוקיך בידך, ושם איתה שוויון. יפה מאוד, כאן הייתי חושב. אחר כך, התורה אומרת, מיד, ואם ראית איזה גויה והתאהבת בה, אז אתה עשית כלום עכשיו, קחה אותה יצחה לבית, אחרי חודש, אם היא, ואתה עוד אוהב אותה, תחתן איתה, אתה לא אוהב אותה, אשלח אותה. אז אמרתי לעצמי, איך אפשר שצדיקים כאלה, מה התאהבו בגויה? מה חסי יהודיות? מה חסי יהודיות? מה הולך כאן? אבל כבר התורה, מדגישה דגש וראית. כי הבעיה היא שהחייל הזה הוא חייל, עם פאות, עם שטריימל, עם חלוק לבן, כמו יום כיפור, עם גייטל, והוא הולך עם תהילים ביד, אולי גם מאשר, גם גמרה ביד, נכנס לבית, לקחת קצת שבי, לקחת לי עוד איש זהב, והוא ישמע איזו אישה מסכינה מחלועה. הגו את בעלה, הגו את הבנים שלה, כולם מתו, מסכינה מחלועה. אומרת לו, חייל, אתה הרוג אותי, הנה הזהב של בעלי, הנה פה היה שומר פה, הנה פה. אוקיי, אומר לה החייל, איפה? פה, אז הוא בשניהם הולכים, מחפשת, אז היא נוגעת פה, לא, לא, זה לא פה, זה פה. אז הוא מסתכל עליה, וראית. פה מדובר בצדיק, הראייה שלו מחלישה אותו, מכשילה אותו. ככה הסיפור רבותיי. לכן רבותיי רבי מתי בן חרש, כששמע אותה אישה נכנסה, הוא מסתובב, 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 כשראה שאין הפסק לסיבור, לקח שני מסמירים ודקר את עיניו. זהו זה. ככה עשה. זה ראית ועלינה, הראית היא הדבר הכי, הכי גרוע בכל. רבותיי, אז הייתי חושב על זה. ראיתי בעלונים של שבת, מה כתוב שם? נו, מה כתוב? מה כתוב, נו? מי יכול להגיד לי? נו, מי יכול להגיד לי מה כתוב? אסור לקרוא באמצע התפילה. כך כתוב, אסור לקרוא באמצע התפילה. דוד, אתה חושב דבר תורה באמצע התפילה? כך כתוב, אסור לקרוא באמצע התפילה. בתפילה, נכון. אתה עם הקדוש ברוך הוא. העולם עומד על התורה ועל העבודה, ויש זמן של תפילה, יש זמן של לימוד התורה, יש זמן של... לכל דבר יש זמן. עכשיו אתה מתפלל, אתה עושה קורבנות עכשיו. היו בזמננו תפילה במקום קורבן. אין קורבנות, יש תפילה. מה אתה מערבב תפילה עם תורה? לא. אז רבותיי, לכן באמת, זה, אני הקדמתי לכם הבעיה שלי. אז אני רבותיי קמתי והלכתי וראיתי למטה אישה יושבת קורא בתהילים. מיד משכתי עצמי אחורה והתחלתי להרהר. רבו שואל, למה הקמת אותי ולמה הלכתי שם כדי לראות אישה? ברוך השם, זזתי אחורה, אבל למה הגיע לי זה דוד? שכחת שאסור לשמור. לחשוב על דברות כאשר אתה אומר אהבת עולם אהבתנו השם ופתורה וחיית אתה צריך להתפלל עכשיו מה אתה חושב בדברי תורה מה אתה חושב? אתה מתפלל לכל דבר יש זמן רבותיי בדקה שהתחלתי להתפלל ולחשוב אז היצרה משך אותי לראות ומנה ברוך השם גם היצרה טוב משך אותי אל תראה רבותיי תשמעו טוב אני אגיד לכם חידוש מעולם לא שמעתם אותו. אולי היה איזה מרצה שאמר אותו, אבל אני חושב שהפעם לא שמעתי אותו, זה תוצרת שלי. ואני חשבתי על זה, הרבה. היצירה הוא כמו GPS.
מה זה GPS? אתם עולים במכונית, והמכונית מדברת. שמאלה, ימינה, עוד 100 מטר, שמאלה, 600 מטר, ימינה, ואתה שומע ואתה הולך והיא מדברת. היא אומרת לך מה לעשות. היא אומרת לך מה לעשות. רבותיי, היצרה, אדם נולד, היצרה כבר הוא כמו מכשיר תקוע בו. ומנחה אותו ימינה, שמאלה, ישר, או 600 מטר. הוא מנחה אותו. עכשיו, והיה ואם האדם קשור בתורה, כמו הרבנים שיש לכם פה, כמו אתם, ברוך השם, שאתם, תורתכם אומנותכם, אז גם אתם קשורים ליצר הטוב. היצר הרע תופס בכם שני מחזים בתלית. היצר הרע תופס מצד אחד, מיום שנולדתם, והיצר הטוב גם כן תופס אתכם, מיום שהתחלתם לקבל חינוך והיה במצווה. אז עכשיו תלוי, תלוי. אם אתם יותר ואתם יש לכם נטייה לתורה, כמו שאמרנו מקודם שאומר רבנו תם, יותר יש לכם נטייה לתורה, יותר יש לכם יותר נטייה, אז היצר הטוב מושך אתכם עוד יותר. ברגע שאתם מתקרבים לאיזה מקום שאיפה רוצה להכניס אתכם, היצר הרע, להתקרב לעיגול הזה ולהשתכל שם אישה, תסתכל עליה הטוב, ואין היצר הטוב למשוך אותך אחורה, כדי שלא תסתכל. זהו רבותיי. אנחנו רבותיי דפוסים בין שניים. שניים אוחזים בתלית. זה אומר אני מצאתיה, וזה אומר אני מצאתיה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. אז מה תעשה? יחלוקו. מה זה יחלוקו? עכשיו יחלוקו, זה אתה עושה החלוקה, ואתה תראה מה תעשה, איזו פעולה חשובה, עיקון, כדי שאתה לא תקבע בצד של היצרה. אתה כבר בצד ש... אז כבר אתה, אתה זכאי, אתה לא חייב, כבר עלית. אבל זה לא נגמר הסיפור. אחרי זה עוד פעם היצרה יתפוס אותך. וגם היצרה טוב יתפוס אותך. עוד פעם שניים אוחזים בתלית, זה כל החיים, נון סטופ. נון עד יום המוות. אל תמיד בעצמך עד יום מותה. כל החיים זה מה שיהיה, וזה מה שיהיה, וזה מה שיהיה. זה מה שיהיה. אין ברירה, אין מה לעשות. אז מה לעשות? זה המלחמה. זה רבותיי המלחמה של, של, של הקיום. רבותיי, אני רוצה לגמור. בעת השם אני אתחיל בשבת, אני אסיים מחר לקברי צדיקים, בעת השם, כמו שאני רגיל לעשות כל שנה לפני הילולה. ובעזרת השם, השנה הזאת אני הולך לבקר צדיקים שהפעם לא ביקרתי, האדמו"ר מצאנץ בעל דברי חיים, הרבה תרבית צדיקים בוורשה, בהרבה מקומות לפני ההילולה של הצבא עליו השלום. רבותיי, רציתי רק להגיד לכם דבר אחד. אתמול שאל אותי בן אדם, שאל אותי שאלה קטנה, אמר לי, תשמעו, זה גם תשובה בשבילכם. אומר לי, איך רבי דוד מסביר שכל הזמן מדינת ישראל מזהירה את האמריקאים, מזהירה את העולם מהסכנות שיש פה, שיש פה במזרח התיכון, אם זה דאש, אם זה חמאס, אם זה הטרוריסטים, כל הזמן מזהירה, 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 ואיך זה שאף אחד לא שומע עליה? ועכשיו, כאילו אומרים, כן, ישראל אמרה, כן, אבל אף אחד לא שומע. ולמעשה, הם מזהירים. הם כבר הזהירו על סכנת דאש מלפני שנתיים. וזה יש הוכחות מהמוסד, יש הוכחות. אז הוא שאל אותי, למה העולם משוגע, לא רוצים לשמוע? אמרתי לו ככה. אמרתי לו, שמע, תיקח כוס, הוא ידבר, כוס לא מדבר, תיקח, תדבר עם החליפה שלך, היא תענה לך, היא לא תענה לך. למה? בשבילה, היא לא יכולה לענות לך, יש לה את הלשון שלה, השפה שלה, אבל אתה לא מבין אותה. תדבר עם קיר,
אומר לה, מה כי הוא מדבר? שתראו את זה. קמחית, הייתה מכנסה את הראש שלה גם בבית, והייתה אומרת, שאלו אותה, למה היו לך שבעה ילדים צדיקים? אמרה להם, מעולם לא ראו קירות ביתי, שערות ראשי. זה הייתה מעלה שלה. זאת אומרת שידע שורקוני הוא, הקיר יודע לדבר, כל אחד יודע לדבר. כל אחד יודע לדבר. רק שאנחנו, שלום המלך, ודבר על העצים על הבנים, וידע את כל השפות. אלא שאנחנו לא יודעים. אמרתי לשמה, אדם שהולך בדרך השם, הדברים שלו מתקבלים. מתקבלים. רבותיי, אני הייתי באיזה סכסוך גדול, גדול מאוד, בין שני בני אדם, שאלה שני בני אדם לא מצאו פתרון לעצמם. הפסידו יותר מ-30 מיליון דולר רק בעורכי דינים, וואלו, זה נמשך, והם קרובי משפחה, ביניהם מלחמות, מלחמות, מלחמות. אז אמרתי להם, בוא תסבירו לי, אולי אני אמצא לכם פתרון. אז אחד ענה לי, הפתרון זה רק ליד העורכי דינים, כי אנחנו לא יכולים ללכת נגד העורכי דינים. אז אמרתי להם, בסדר, אז קבענו פגישה, באתי מצפת אמריקה, ישבתי עם עורכי דינים הכי גדולים באמריקה, הכי גדולים באמריקה. ראו אותי עם זקן, החלו לצחוק ביניהם. השאלה הראשונה שאלו אותי, איפה עשית הלימודים שלך? אמרתי להם בישיבה. בישיבה. ישיבה, what's this? מה זה ישיבה? אוניברסיטה איזה? סורבון, למה? ישיבה. שמענו לומדים תורה. אז אמרתי להם, תיכנסו למחשב, תראו מה זה ישיבה. מיד הכניסו למחשב ישיבה, או עם זקן, או עם פה נביש, או עם... חשבו שזה טעות. אמרתי, לא. שם למדתי. לא פה, זה באנגליה, זה בסנט, זה בפובלן, באמונטי, אבל... אבל זה ככה. הסתכלו על החדר שלי, לא. אז אמרתי, עכשיו לא משנה, עכשיו העיקר הוא לסדר. אז זה טוב, התחילו להרצות את העניינים שלהם, דברים פעם פעם פעם. התחיל איזה ריב בין ה... ממש צריך, אם היו סכינים אחד היו הוגעים את השני. טוב, רבים ביניהם עוד פעם חזק, אני עוד לא דיברתי כלום. זה כמו אותו תנגול, כשיושב בצד, ורואה כולם נלחמים ביניהם אחד הרג את השני. ואחר כך הוא קם לאכול את השאר. כולם מתו ביניהם. עכשיו אני כשיושב ושותק ולא אומר כלום, וואלו, וואלו, רק שומע ושומע, וריב, וריב. יותר מ-12 שתינו קפה, אכלנו, תעפה, קרואסון, וזה עוד נגד. אז אחר כך שאלו אותי, נו, עוד לא דיברת. אמרתי, לא, עכשיו אני לומד את הסוגיה. ואני לומד את הסוגיה, שמעתי. לקחתי תהילים, פתחתי אותו. אמרתי לו, אנחנו עכשיו הולכים למצוא פתרון, אבל נמצא פתרון רק בתורה הקדושה. היה שם תהילים. פתחתי אותו, ומה יצא פסוק הראשון? אדוני מלך גאות לבש. העושר זה הקדוש ברוך הוא, הממלכה זה הקדוש ברוך הוא. כל הבעיות שיש לנו היום, כי שמים את הקדוש ברוך הוא בצד. אבל אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא השם, מלך גאות לבש, הכל שייך לי הקדוש ברוך הוא, אז כבר כלום שייך לי. אם כבר כלום שייך לי, אז מה הבעיה? כמו יש לנו איזה בחור נחמד בישיבה, הוא נשוי, הוא כתב ספר יפה מאוד, בכל ליבי דרשתיך. ספר יפה מאוד, יש לו סיפורים יפים, דברים יפים מאוד. אז אמרתי לעצמי, כשהייתי פסוק בה, אמרתי, מה זה בכל ליבי דרשתיך? זאת אומרת, הפשט הוא, מי שרוצה באמת להיות בטל לפני השם, כמו העני שהוא בטל לפני העשיר, רק אם אתה דורש בכל ליבי דרשתיך, אתה דורש בכל ליבי, לא רק סתם בפה, אני מבקש לקדוש ברוך הוא, איזה עמק בכל, לא, בכל ליבי דרשתיך. התשובה, אילו, בכל ליבי, ממש, כמו רבי ישראל סלנטה, כשהיה מגיש את החודש אילול, כבר היה מפחד, אפילו הכתב שלו היה נעוונה על הכתב שלו.
אז אמרתי להם, אתה אומר ככה, את באמת, זה העיקר שמסובך, כי זה אומר, אתה חייב לי 200 מיליון דולר, וזה אומר, לא, אני חייב לך כלום. מ-200, בלי כלום זה. אז התחלתי לדבר איתו, אבל אתה מודה לזה, כן, זה שווה ככה, אתה מודה לזה, כן, אז זה שווה ככה. ובסוף הגעתי ל-100 מיליון דולר, באחד. קראתי לו בצד, אמרתי לו, שמע אדוני, כל מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, זה שלו. אתה חייב לו. אתה לא חייב לו 200, אבל אתה חייב לו 101. מה תעשה בהם? אני מבטיח לך בעזרת השם, תן לו אותם. והקדוש ברוך הוא ייתן לך כפל כפליים. אני מבטיח לך. תסתכל עליי. אמר לי, אתה מבטיח לי? אמרתי לו, אני מבטיח לך משם התורה הקדושה, כי אני רואה שאתה חייב לו. למה תחיה עם גזל? אתה תמות. עורך דין לא ידבר ככה עם בן אדם. מה עורך דין יגיד לבן אדם, אתה תמות? אתה תמיד יהרג אותו. הוא יכניס אותו לבית סוהר. אתה תמות, מה תיקח איתך? כלום. והתחלתי לדבר על ליבו. הסכים, עכשיו. אמרתי לו, אתה לא תצא מפה, תישאר פה. לקחתי השני. השני הוא מבקש 200. אז התחלתי להוריד, להוריד, עד שהורדתי לו, עד 101, והסכים. זה הראשון שרחתי להגיד לכם, כתב לי פתק שהוא מסכים, וזה כתב לי פתק שהוא מסכים, יצאתי עם שני פתקים, אבל הרגע שיצאתי, אמרתי על אורך הדינים, הנה הפסק דין. ביטאים רצו לצעוק, אבל אם היה צעוק כתב, כבר חתמתם לי. אתם בני אדם. כשחותמים, חותמים. הנה. עשו שלום ביניהם, התנשקו, וגמרנו העניין. אותם עורכי דינים לא הבינו כלום, כלום, כלום. לא הבינו כלום. 3 שנים רבים על סכומים, ישאר עוד 10 שנים ולא יגמרו כלום. למה? כשאתה מדבר משם השם, משם התורה הקדושה, אין בעיות כבר. אין בעיות. זה לא אתה שמדבר, השם מדבר מתוך גרונו, וכשהשם מדבר זהו זה. כשאדם יושב ולומד תורה, ואדם מאמין בקדוש ברוך הוא, ותמיד עושה כל המאמצים להיות זכאי, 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 תמיד זכאי, אז הקדוש ברוך הוא שם לו הדברים בפה שלו. אז כשסיפרתי מה שסיפרתי לכם, לאותו בן אדם אתמול, אמרתי, תשמע אדוני, אם המדינה, אם הישראלים היו מדברים בשם השם, היו אומרים בעצת השם, גילינו דבר, אמריקה הייתה שומעת. אבל מחבים, לא אומרים, אומרים רק, כוחי ועוצים ידי עשה את החיל הזה. לא מזכיר שם השם, אז אף אחד לא שומע עליהם. אף אחד לא שומע עליהם. אם רק יגידו, כן, ברוך השם, גילינו. גילינו ברוך השם, בחסדי השם, בורא עולם שלח לנו. וגילינו מה שגילינו. אמריקה שומעת, וכולם היו שומעים. ולרבותיי, מאחר, בעזרת השם אומר הרמב״ם, מה יהיה כשיבוא מלך משיח בעזרת השם? מה יהיה? מה יהיה מה שאין היום? אומר הרמב״ם מילים פשוטים. אומר הרמב״ם, המשיח ילמד לעולם שיש בורא עולם. מה, אני דוד פינטום למד לעולם שיש בורא עולם? מה אף אחד לא מאמין לי? מה פתאום שיבוא משיח ויגיד? למה? כי משיח הוא מדבר ממש משם השם. וכאשר אומר משם השם, יש בורא עולם, מאמינים לו. אבל רבותיי, אנחנו מי יודע, למה, תסתכלו להגיד לכם, אני מדבר על עצמי ועליכם. למה לפעמים הדברים שלי נשמעים? לפעמים הדברים שלי נשמעים? כשנשמעים, זה סימן שאני קשור אל השם. וכשנשמעים, זה סימן שיש לי רוב חיוב, ואני לא זכאי, אז לא שומעים לי. אבל שאולי אני, יש לי יותר נטייה לגשמיות, אז אני לא שומעים לי. אבל כשאני מתבטל, אז אני, יש לי רוב של דברים טובים, אז שומעים לי. לכן רבותיי, אלה הימים. הימים שיש לנו, שישאו לנו מהיום, עד בעת השם, עד השנה, צריך להגיש כל יום ויום התעלות, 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 עוד, אני רוצה, רק
לחזור על מילים שאומר, רק כאשר יוסיף האדם מעלה ודאגה בתורה ובתפילה, רק אז יוכל להגיע מוכן כנצרך וכדרוש לימי הדין. עוד פעם אומר, בנקל יוכל כל אדם לעוד משקל חשבונותיו, בביתו ובלבבו. אם יחפוס להגיש אל מה ימשוך לבבו יותר, וממה הוא מתענג יותר, כמו שאומר אבינו קם, אם מאכילת היום או מתפילת היום. אני רואה את זה בבוקר, איזה סעודה אחת היא היום, וואו. ואחר כך בא ולומד, לחכה אחרי כמה לימוד, נו אתה רעב, וואו, האוכל של הבוקר היה כל כך טעים ש... אז יש לך יותר תענוג מהאוכל מאשר הלימוד. ואחר רבינו אותם, דע שאתה רשע. וואו, אני נכון. זה לא אני, זה רבינו אותם שאומר את זה. בספר ישע. אם אתה מגיש יותר קרבה לקדוש ברוך הוא, דע שאתה צריך. רבותיי, אני מברך אתכם שדבר תורה לנשמת הסיבה בת רחל תמסור שלי נשמת על גן עדן. בשביל הקדוש ברוך הוא תנחם ברכה והצלחה. תעשו לי טובה, אני צריך ללכת. אני לא רוצה בכלל שיחצו את הילדים שלי בכלל שאני אראה לכם ביטול תורה. לא הייתי תוכנית לבוא לדבר הבוקר. אבל געגועים, ראיתי אתכם עוברים ושבים, אז אמרתי לעצמי אני אעבור. רבותיי, נקודה חשובה שאני רוצה להגיד לכם, תעשו לי טובה רבותיי, שהקהילה שלנו פה היא נחשבת לאחת הקהילות הטובות. ברוך השם, אנחנו עושים כל מה שאפשר לעשות עם אחי רבי אליהו פינטו, להטיב, לנקות, להטיב, כמו מה שעשינו ב... במשך המלחמה השבועיים של זה לא היה כסף של העירייה, זה כסף שממש הזעתי עליו כדי שלילדים יהיה להם כמה ימים לפחות שנשימו לו. דבר אחד אני מבקש ממכם, תשמיר אותו על הניקיון של השכונה. מפעם מפעם רבותיי, אתם רואים משהו, למה רבותיי? ראיתי בהרבה ספרים, כל כך מדברים על הניקיון. וגם הניקיון, אומרים, אדם שיש לו קרבה לניקיון, הוא ינקי במעשים שלו. הוא ינקי גם בנשמה שלו. הוא ינקי גם במעשים שלו. אתם רואים איזה, אז זה לא. אני רבותיי, אתמול בלילה הרמתי שני שקיות זבל וזרקתי אותה בפח. ראו אותי אנשים, היה, אני רציתי לתת דוגמה. למה? זה ככה, זה מצווה. שיהיה לנו רבותיי, היום יש מחלות, השם ישמור. לפעמים מחלה יכולה לבוא. גם מזיהום. אחרי רבותיי, כל אחד וחיד שדל, זה לא הסל שלי, זה לא משנה, זה לא הסל שלך, זה היקון מלשון ניקיון. זה חוף וזה חף, אותו דבר. אפשר להחליף את החף בקוף, ניקיון. כשאדם נקי במעצים שלו, אז זה יכול להיות נקי גם בה. אז בעת השני אראו אתכם בשבת, בשבות רבותיי, את הגן בעצכם. תודה רבה, בשבות. בדוד ביתו לילולה לסיתו הרב בדוד